שלום אהובים, היום אנחנו עושים את השיעור ראשון של ניהול מציאות, ובעצם אני אסביר לכם מה התיאוריה הזו. התיאוריה של ניהול מציאות היא לא דורשת הוכחה, היא דורשת עשייה ולראות שזה עובד, זה הכל. כי בעצם בעולם יש המון תיאוריות, וכל תיאוריה יש לה מעריצים. אנשים שמאמינים בה, הם מזרימים לשם את האנרגיה המחשבתית, הרגשית, ורואים הוכחה שזה עובד. כי ככה זה עובד בעולם של אנרגיות. ברגע שיש איזושהי תיאוריה חדשה, אנשים מאמינים בה, מתעסקים בזה, יש איזשהו עיסוק עם זה, הם מזרימים לשם אנרגיה, ותמיד הם ימצאו הוכחה לדברים שלהם. יש את הבדיחה הזו ששלושה עברים באו למשש את הפיל, אחד משש את הזנב, אחד משש את הרגל, אחד משש את האוזן, ואז כשבאו ושאלו אותם, שאלו מהו הפיל, כל אחד תיאר אותו באופן שונה לגמרי. אחד אמר דק ורחב, אחד אמר ארוך כמו נחש, השני אמר עבה ושרירי. כל אחד ככה תופס את המציאות של עצמו, וגם עם האנרגיות של עצמו יוצר את המציאות של עצמו. דוגמה, אחד יכול ללכת לעבודה ולהגיד, וואו, אצלי בעבודה אנשים כל כך לא נחמדים, שמים רגל, ואני ממש ממורמר, אנשים לא נעימים, לא כיף לי להיות שם. ובאותו זמן יהיה בן אדם שהולך לעבודה עם חיוך, הוא אומר, וואו, אני מברך כל יום. צומחים לי כנפיים, כיף לי לבוא לעבודה, זה כמו בית שני שלי, ואיזה אנשים נחמדים. והם נמצאים באותו משרד לדוגמה, הם פשוט יוצרים עם ההסתכלות, עם תפיסת המציאות שלהם, עם האנרגיות שלהם, את המציאות שלהם. בנוסף, אני אגיד בשתי מילים, למי שמעניין הוא יכול לראות בגוגל, ביוטיוב, סרטונים על פיזיקה קוונטית, ולראות וללמוד. אני אגיד רק בשתי מילים על הניסוי שנעשה כבר מלפני 100 שנה, ניסוי של צופה שבורא מציאות. בעצם שמו מצלמה, לא בן אדם, אבל מצלמה היא בעצם דמות של בן אדם, כי מי שם את המצלמה? בן אדם. אז פיזיקאים שמו מצלמה, שמו חלקיק, אלקטרון, שבא ממקום אחד, מהמכונה שיורה אותו, והוא בא ועושה, ומגיע ללוח, ששם הוא עובר דרך החור, דרך נקודה אחד, שברגע שמצלמה צופה, שמצלמה היא בעצם דמות אנושית כביכול, יש צופה, החלקיק, אלקטרון, הוא מתנהג כאלקטרון, כחלקיק, כמשהו גשמי, כמשהו של עולם הפיזי, צפוף. כמו שהעולם הפיזי שלנו צפוף, גם החלקיק הזה צפוף. ברגע שמכבים את המצלמה ואין את הצופה, כביכול החלקיק הופך לגל. בעצם יש כמה נקודות, הוא עובר דרך כמה נקודות, שזה בעצם סימן של גל. קראו לזה תופעה של אינטרפרנציה, שהחלקיק הופך לגל כשאין את הצופה. ואמרו בעצם הצופה האנושי, למרות שזו הייתה מצלמה, זה לא משנה, הוא יוצר את המציאות הגשמית הצפופה. בנוסף, ראו שכשהם שוב פעם שמים מצלמה, והגל הזה הוא הופך לחלקיק. זאת אומרת, במקום כמה נקודות שהוא עבר דרכם, דרך כמה חורים, האנרגיה עוברת דרך הכל, אז דרך כמה חורים. ברגע ששמו את הצופה, שמו את המצלמה, הוא שוב פעם הפך לעבור דרך חור אחד, דרך נקודה אחד, שהוא שוב פעם בעצם חזר להיות חלקיק.
ולא היה שום סימן שהוא היה לפני זה גל. בעצם בכך ראו והוכיחו שהזמן לא קיים. הוא הפך לחלקיק גם בעבר. נעלם סימן של גל שהיה לפני זה, לפני כן. אז זה שתי הוכחות שהצופה הוא זה שיוצר מציאות מסוימת, כיצד הוא צופה, ככה המציאות תתנהג. כמו שאמרתי בסרטון הקודם, מספר 1, שאם אנחנו צופים חיובי במציאות שלנו, אומרים תודה על משהו, אנחנו מזרימים לשם אנרגיה, אנחנו צופים חיובי בבן זוג או בילדים שלנו, או בעצמנו, אנחנו בעצם יכולים לתקן המון דברים וליצור משהו טוב. והזמן לא קיים, אפשר לתקן גם את העבר. אז אנחנו נמשיך הלאה. בעצם יש את השדה אנרגטי העולמי שבו יש את כל המידע, לשם מתחברים מתקשרים אמיתיים, האינטואיציה, כל הגילויים של מדע, של אומנות, של מוזיקה שעושה לנו צמרמורת, של שיר שעושה לנו משהו, לא סתם משהו מאולץ, של ספר טוב, של גילוי מדע, כמו שאמרתי, כל זה נלקח משם, משדה המידע העולמי, מרחב המידע העולמי. בנוסף יש עולמות טרנסצנדנטליים וקווי החיים שאנחנו הולכים לפי קו של החיים שלנו, אנחנו יכולים לעבור מקו לקו. איך אנחנו עוברים מקו לקו, תכף תבינו. קודם מאוד חשוב להבין שכל המציאות שלנו היא מתקיימת מתוך חוק של סיבה ותוצאה. זה אומר, יש איזושהי סיבה קודם, אחר כך תוצאה. זה כמו חרוזים, נכון? יש לנו שרשרת של חרוזים, שרשרת, יש סיבה קודם ותוצאה. כל דבר שקורה לנו במציאות היא התוצאה של איזושהי סיבה, של רגש, של מחשבה, של מעשה, של החלטה שקיבלנו. ובמרחב האינסופי של מידע יש אפשרויות אינסופיות של קווים, התפתחויות של מציאויות של כל אחד ואחד אינסופיים. שוב פעם, האפשרויות וקווים שונים של מציאויות הם אינסופיים. כאשר בעצם בעולם העליון, כן, חוץ מהעולם הגשמי אין תפיסה של זמן, אין עבר, הווה או עתיד. אצלנו למשל יש את העבר, תדמיינו קוביות קרח אחד אחרי שני, נגיד 3. קובייה של עבר היא נמסה, וקובייה של הווה זה קפוא. בעצם כל קובייה היא הופכת למים וכאילו נעלמת, גם של עבר וגם של עתיד, ומה שקיים זה רק הווה. נגיד ככה, יש את הצינור מים, יותר נכון ככה, יש צינור מים ויש מין פלסטיק שהוא זז, וזה התחושת זמן שיש בעולם הזה. באיפה שהוא נמצא זה הווה, שם המים קופאים וזה המציאות, זה נהיה צפוף, זה הקיים בעצם. וכל מה שמקדימה זה מים, זה כאילו נוזלי, זה לא צפוף, זה לא חומרי, זה עדיין לא קיים, עבר, זה כבר לא קיים. אנחנו מרגישים רק את ההווה. למה זה חשוב להבין? זה אומר שאנחנו, אם אנחנו נגיד משנים משהו בעצמנו, אנחנו משנים גם את העבר, אבל לנו זה כבר לא משנה. לנו משנה את העתיד. לנו משנה שאנחנו יכולים לשנות את העתיד. בעצם מה שמתגשם
זה הקו החיים, האפשרות המסוימת, קו החיים שאנחנו נמצאים כרגע עליו. אנחנו יכולים לעבור מקו אחד לקו אחר של החיים בעזרת ההכוונה של מחשבה, של רגש, של מעשה. וככה אנחנו יכולים ליצור מציאות, לנהל את המציאות. זו מידע כללי כרגע שאני נותנת, כדי איכשהו לנסות להבין את זה. בעצם כשאנחנו רואים את המציאות, הטכנולוגיה כאילו, איך שזה נהיה, זה בעצם שאנחנו יוצרים אנרגיה, הגוף שלנו יוצר אנרגיה, המחשבה יוצרת רגש, אנחנו יוצרים אנרגיה, האנרגיה הזו יוצאת והיא עולה לעולמות עליונים, היא משתקפת במראה הדואלית והיא חוזרת בחזרה, היא עולה לעולם היצירה. תדמיינו מראה ששם היא השתקפה, ואת ההשתקפות הזאת חוזרת למציאות שלנו. אנחנו מקבלים השתקפות של כל מה שאנחנו מקרינים. זה אומר, אם אני מסתכל במראה רגילה לדוגמה, ואני מחייך, אני אראה את עצמי עם חיוך, וזה ישמח אותי. אותו דבר, המציאות שהיא משתקפת במראה הדואלית, היא חוזרת לתוך המציאות, היא מתגשמת, וזה או שמשמח אותנו או שמעציב אותנו. אם אני יכול להשפיע על השתקפות של מראה רגילה דרך החומר, אני יכול ללבוש בגדים אחרים, אני יכול לעשות משהו עם שיער, אני יכול לקשקש לי משהו על הפנים, אני משנה את החומר ואני משנה השתקפות. שם זה עובד הפוך. זה עובד הפוך. כל האנרגיות מה שבא ממחשבה, מרגש, כל האנרגיות האלה שהם משתקפים במראה הדואלית בעולם היצירה, ההשתקפות הזו, ולא משנה אם אני עשיתי את זה במודע או לא במודע, ההשתקפות הזו, שהיא לא חומרית, היא אנרגטית, היא חוזרת ומתגשמת בחומר. אני מאמין שאני יפה, זה משתקף, זה בא ומתגשם, ואני יפה, ואני בריא. אני מאמין שאני מצליח, אני מצליח. אני מאמין שאני רואה, מה זה מאמין? כי מאמין זה מרגיש. זה, אני חש את זה בתחושות, ברגשות, כמובן שמתחיל הכל ממחשבה, אני חש את זה וזה משתקף וזה חוזר. אני חש שיש מסביבי אנשים טובים, אני מקבל יותר ויותר אנשים טובים בחיים שלי. ככה זה, העולם המטאפיזי, אנרגטי, משפיע על העולם החומרי, שזה הפוך ממראה רגילה. זה מראה דואלית שנמצאת בעולם העליון, בעולם היצירה, בעולם הבריאה, ובעצם ככה זה עובד. צריך להבין שבקו החיים שאתם נמצאים כרגע לא ניתן לשנות כלום ושום דבר. זה כמו לבוא לתערוכה של תמונות, לא ניתן לשנות. בחדר של תערוכה הזו יש תמונות מסוימות. מה שכן ניתן זה ללכת לתערוכה אחרת ששם יהיו תמונות אחרות. זה אומר שניתן לעבור לקו החיים אחר. נגיד בקו החיים הזה יש לי ככה וככה דברים, ואני רוצה ככה וככה דברים אחרים. יכול להיות שההפרש בין שוני לקו הזה ולקו שאני הייתי רוצה הוא כל כך חזק, הוא כל כך גדול שזה נמצא אחרי כמה קווים. אנחנו לא יכולים לקפוץ מקו אחד לקו העשירי בסדר.
של החיים. אנחנו יכולים לעבור לאט לאט מקו אחד לקו אחר, לקו אחד לקו אחר, לאט לאט עד שנתקרב לאותו הקו שהיינו רוצים לקבל, ששם הדברים מאוד שונים, תאפורה מאוד מאוד שונה. מקו אחד לקו אחר שהוא צפוף אלינו, אנחנו יכולים לעבור בקלות, ותהיה שם קצת דברים אחרים, ממש טיפה תאפורה אחרת, אבל לא דברים משמעותיים כמו בית, פרנסה, תעסוקה, אנשים, שזה ממש ניתן לשנות כשאנחנו עושים תהליך. כמו שאמרתי בסרטון הראשון, הסברתי שיש גורל, שנשמה היא חותמת בעצם על דברים, היא באה למדינה מסוימת, להורים מסוימים, לשפה מסוימת, היא באה עם ייעוד, איזשהו כישרון, וזה יכול להיות כמה, שהיא באה להביא לעולם הזה. היא באה עם ניסיון מסוים שהיא אמורה לצבור בשביל כוח עליון ולהביא לו, כמו חבילה, כמו מתנה. באה לעשות תיקונים מסוימים, לחוות חוויות שונות. באה לעשות ייעוד א', אני קוראת לו, זה להתגבר על איזושהי התמכרות או קושי, או איזשהו קושי מאוד קשה שהבן אדם עובר בחיים, כאב מסוים. יש את הגורל שלא ניתן לשנות, ויש את הדברים ואת המציאות שכן ניתן לשנות, ובאופן מאוד משמעותי. בן אדם יכול ללמוד ולהצליח בחיים למרות הכל, להיות שמח, להיות בתוך משפחה, ובן אדם יכול להיות חסר בית. זה בעצם תלוי בו. איפה כל האפשרויות האלה נמצאים של מציאויות בשדה המרחב האנרגטי העולמי, שהוא היה קיים לנצח נצחים בכל הרבדים והעולמות. זה משהו אנרגטי שזה בעצם כוח עליון. כוח עליון. ואנחנו יכולים ללמוד את החוקיות הזו, כיצד להגיע למצב שאנחנו יכולים לחיות בשמחה, לנהל את המציאות, לנהל את הרגשות, לנהל את המחשבות, כמובן שהן אלה שמולידות את הרגשות שלנו, חוץ ממצב למשל שלי, של תקשור, שאני מתקשרת דרך הגוף שלי, ואז אני מרגישה קודם את האנרגיה ואת התחושה מסוימת, קשה, קלה, מסוימת, ואני צריכה לתרגם את זה לרגש, ואז אני מתרגמת את זה למחשבה. לא כל אחד מתקשר בצורה כזאת, פשוט הגוף שלי הוא גוף שבנוי רוחני, הוא הקולט של הדברים, ואז ככה יש מתקשרים שמתקשרים דרך רגשות, ויש מתקשרים שמתקשרים דרך מחשבה שמיד באה, ידיעה ברורה. אז הידיעה ברורה היא מגיעה לפעמים גם לי, אבל רוב הזמן זה קודם תחושה, אחר כך אני מתרגמת לרגש, אחר כך מתרגמת למידע, למילים, וזה, כל זה מגיע משדה העולם, עולמי, משדה העולמי הגלובלי של המידע. איפה שנמצאים כל האפשרויות, ואנחנו בעצם נתקדם כיצד אנחנו רוצים לדעת להתחבר למידע וליצור את המציאות באופן הדרגתי. עוד דבר שחשוב לנו להבין, שיש תיאוריה של אידיאליזציה, זה להגיד שהחומר לא קיים, יש רק אנרגיות וכל העולם הוא אשליה, כן? זה קיצוני, אבל יש כאלה,
והצד השני קיצוני זה מטריאליזציה, זה נתינת אימון רק לחומר, מה שאני רואה, מה שאני מבין, ההיגיון שלי קולט, רק מה שאני נוגע בו ומבין, רק זה מה שקיים, ואנרגיות לא קיימות וכולי. צריך להבין שהעולם הוא דואלי, העולם שלנו הוא דואלי, אז לכל דבר יש שני צדדים של המטבע, לכל דבר יש את הצד האפל ויש את הצד חיובי ושלילי, כמו שאנחנו קוראים לזה, יש שני צדדים, אין טוב ורע. צריך לצאת מהתחושה הילדותית, התפיסה הילדותית, שזה טוב וזה רע, תלוי איך מסתכלים על זה, זה פשוט קיים, העולם הוא צבעוני, אנחנו רוצים לראות ולהבין את הדברים ולא לשפוט, כי אנחנו נלמד מה גורם, מה נגרם על ידי הכוחות אנרגטיות למי ששופט. זה מה שחשוב בשלב הזה להבין, ולהבין שבעולם הזה, כשאנחנו רואים את המציאות של עצמנו, אנחנו יצרנו את זה. לקחת אחריות בתור בן אדם בוגר, זה מין בגרות פנימית אנרגטית, אני לוקח אחריות בשלב הזה, על כך שכל המציאות שקיימת אצלי בשכבת העולם שלי, אני יצרתי אותה. וזה שלב מאוד משמעותי, זה כמו בן אדם שרוצה להיגמל מהתמכרות, שלב הראשון הכי משמעותי בשבילו זה להודות בבעיה שקיימת. זה כבר 50% של הצלחה. פה זה 100% של הצלחה, זה להבין אני היוצר של המציאות של עצמי, ואני לוקח אחריות על כל מה שאני יצרתי לעצמי כרגע עד כאן. אז נמשיך הלאה, נמשיך יחד. להתראות.